בעזרת השם נראה היום כמה שנספיק כמה נקודות מפרשת לך לך. ידוע, הזכרנו גם שבוע שעבר את הרמב"ן ועוד ספרים שכותבים שכל חומש בראשית זה בבחינת מעשה אבות סימן לבנים. פירוש הדבר שהאבות היו שורשים של עם ישראל, ואנחנו כל דור וכל אדם בבחינת ענפים של השורשים, ומה שעובר עלינו זה מה שעבר על האבות. הם עברו, יתר על כן, הם עברו את זה בפרט בשבילנו, בשביל המשך הדורות. הם עברו את מה שהם היו צריכים לעבור. לכן, בתוך הסיפורי אבות, יש בעצם את המהלכים שלנו, מה שעובר עלינו. מובא בכמה ספרי חסידות, בפרט בפרי הארץ, רבי צדוק ועוד, כותבים, רבי נתן בלקוטי הלכות, ועוד ספרים כותבים, יסוד מאוד גדול. העבודה שלנו בעולם הזה זה ללמוד איך לברר את האמת מתוך השקר. כי העולם, חזל קראו לעולם הזה אלמא דשיקרא. כל הזמן הוא מטעה אותנו, כל פעם הוא מבלבל אותנו, משקר אותנו. ולמעשה, המסע שלנו בחיים, זה בפנימיות, בנקודה הפנימית, זה ללמוד מה האמת ומה השקר. בכללות, השקר זה פיתוי העולם הזה, ובכללות האמת זה להכיר את מלכות השם. אחר כך זה יורד לפרטים, כי יש הרבה פרטים בתוך עניין של להכיר את הקדוש ברוך הוא. עיקר הקושי שלנו זה שהיצר הרע נכנס בתוך הלב. בתוך הלב פירוש הדבר שגם אם אנחנו כבר יודעים איזושהי אמת, הלב שלנו לא מסכים עם האמת הזאת, הוא מתנגד. יש התמודדות בתוך הלב, ברגשות שלנו, ברצונות שלנו. ממילא זה גם נוגע בעניין התאוות של העולם הזה, ואז זה מקשה עלינו מאוד לברר את נקודת האמת. בבירור נקודת האמת יש שתי בחינות כלליות. בחינה אחת זה בירור שכלי. זה אדם יכול לשבת עם ספרים ולברר את האמת מתוך השקר. לדוגמה, אם ניקח עבירות או כעס, כל שכן, להקות את השני, עוד יותר חמור, לרצוח, התאוות של העולם הזה, באמת אנחנו יכולים מבחינה שכלית לברר את זה, לברר להימנע מכל זה, זה טוב. יש מספיק ספרים, מספיק, היינו לומדים עם חברותא, דנים בזה, מבררים את זה, ואז היינו מבינים, זה אמת וזה שקר. אבל איפה הבעיה הקשה? הבעיה הקשה היא, זה שבלב אנחנו נמשכים אחרי הרע, שיש לנו משיכה בתוך הלב אחרי הרע. אז גם כשאדם יודע את האמת, בוודאי שזה דבר חשוב מאוד, זה דבר גדול מאוד לדעת את האמת, אבל הידיעת האמת היא לא מספיקה. מדוע? כי אחר כך צריך לקיים והשיבות האלה בבחה, להעיר את זה בתוך הלב, שזה הקושי הגדול של העבודה. הזכרנו לפני כמה שבועות את הרמח"ל בספר אדיר במרום, שהוא כותב כמה קשה לעקור את נטיות הרע. לעקור את נטיות הרע זה מאוד מאוד קשה לעקור את נטיות הרע, ובפרט שזה נמשך, זה נמשך משורש עליון מאוד, הנטיות לרע, שזה חטא אדם הראשון, וכמו שכתוב בשאר הגלגולים, כולנו היינו באדם הראשון בזמן החטא, לכן לכל אחד מאיתנו יש חלק בתיקון הזה. אז התיקון זה הלב, התיקון זה תיקון, זאת אומרת יש תיקון המוח, זה לדעת את האמת, ואחר כך תיקון הלב זה בידעת היום והשבועות אל לבבך, כי השם האלוקים, ועיקר העבודה הקשה זה בהשבה אל הלב, להשיב אל הלב. ידוע בעם ישראל, וזה רבנו ארי מסביר בשאר הגלגולים, שזה נמשך משנים קדמוניות, ממש משנים קדמוניות, אפילו לפני בריאת העולם, סוד הכלל עם ישראל וסוד הצדיקים. יש צדיקים שהם עוסקים בתיקוננו, זה נשמות מיוחדות, בפשטות, קצת הזכרנו את זה, שרבנו ארי כותב שיש נשמות שברחו מאדם הראשון לפני החטא. הנשמות האלה, היכולת שלהם להגיע לתיקון הרבה יותר קלה מאיתנו. לא שזה קל, שלא נבין לא נכון. לא קל להם להגיע לתיקון, הם צריכים הרבה מסירות נפש, אבל ביחס אלינו, שאנחנו היינו בחטא, אז הם הרבה יותר יכולים להגיע לתיקון מאשר אנחנו. ולפי האמת, הם באמת לא צריכים בכלל לבוא לעולם הזה. אין להם צורך לבוא לעולם הזה. מדוע לא? מכיוון שכל המציאות העולם הזה
זה כדי לתקן את חטא אדם הראשון. שיבוא משיח, אז אנחנו נהיה במדרגת האדם הראשון שהיה לפני החטא. ואז אנחנו נחזור בעצם למציאות של גן עדן, ויש עבודה בגן עדן. זה לא מתבטלים בגן עדן. לומדים שם התורה, מתפללים, יש מצוות בגן עדן. אפילו החידה כותב שיש נשמות אפילו מחויבות במצוות, לצדיקים גדולים, הם מחויבים אפילו במצוות בגן עדן. אבל על כל פנים יש מדרגת העולם הזה ויש מדרגת הגן עדן. מדרגת העולם הזה זה לתקן את חטא אדם הראשון. אומר רבנו אריה הקדוש, הנשמות שלא השתתפו בחטא, ממילא לא צריכים לבוא לעולם הזה. אין צורך שהם יבואו לעולם הזה, כי מציאותם ועבודתם ותיקונם זה העבודה במדרגת גן עדן. אז אומר רבי נתן, כותב בליקוטי הלכות, שהיו נשמות מאלה שברחו מאדם הראשון, שהם התנדבו לבוא לעולם הזה. זה מסירות נפש בשבילהם. ולמה הם רצו לבוא לעולם הזה? מה הסיבה שהם רצו לבוא לעולם הזה? זה בחינת הנשמות של צדיקי האמת, בחינת משה רבנו, בפשוט רבי שמעון בר יוחאי, ועוד שהם, הנשמות האלה, הם רוצות לקיים אנוכי ירבנו מידי תבקשנו, להיות ערבים לכלל נשמות ישראל. זאת אומרת, הם יורדים לעולם הזה, והם באים לעולם הזה, אז הם באים בשביל לעזור לנו. כי הם יודעים, במקום שבו הם יוצאים, הם יודעים שאנחנו לא יכולים להסתדר לבד. אחרי החטא כבר אי אפשר להסתדר לבד. אפשר לתקן את הכל, כל יהודי יכול לתקן את הכל, אבל חייב את העזרה של הצדיקים. בלי העזרה של הצדיקים, אדם כבר לא יכול. והסיבה היא בגלל שאנחנו היינו בחטא, והם לא היו בחטא. זה הסיבה. ברגע שהנשמות האלה באות לעולם, הם באו לעזור לנו. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שהערב האמיתי לנשמות ישראל, כל ישראל ערבים זה לזה. אז יש בחינה שבאמת מתקיימת בכלל ישראל, אבל מי שבאמת יכול להיות ערב לנו ולעזור לנו, מבחינה שהוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אני אדאג לנשמות ישראל, כוונה אני מסור את הנפש לנשמות ישראל, זה בחינת צדיק האמת. לכן הנשמות האלה מגיעות לעולם. אבל ברגע שהן מגיעות לעולם, אם הם יבררו את האמת מבחינה שכלית, ומצד עצמם הם יכולים, כי הם נשמות שהתיקון שלהם זה בחינת גן עדן, אז הם יכולים לברר את הכל מבחינה שכלית, והם יגיעו לכל האמת ויתקנו את הכל, והם יהיו צדיקים הכי גדולים בעולם. אבל מה יהיה חסר? איזה נקודה חסרה יהיה, אם זה תהיה עבודתם? זה פרי הארץ כותב, הנקודה שתהיה חסרה אצלהם שהם לא יכולים להעיר לנו. למה הם לא יכולים להעיר לנו? כדי להעיר זה לזה, כמו שכתוב, כמו שאנחנו אומרים בשחרית, מקבלים דן מדן, מקבלים זה מזה, זה הולך על המלאכים, פשוט זה הולך על המלאכים. אבל באמת זה בכל המדרגות, בכל המצויות, בכל העולמות, תמיד יש מקבלים זה מזה. כדי שאנחנו נוכל לקבל מהם, והם יוכלו להעיר בנו, אז אומר פרי הארץ, הם חייבים לעבור את החוויה שלנו. זאת אומרת, בלי לעבור את המציאות שאנחנו עוברים, אז הם לא יכולים להעיר לנו. הם יכולים לתקן את הכל, הם גם יוכלו לחדש לנו חידושי תורה, הם יכולים להגיד לנו גם חידושים מופלאים מאוד ונפלאים מאוד, אבל יש עוד נקודה, יש נקודה להעיר בתוך הלב שלנו את הנקודה של התיקון, אמונה, רצונות, כיסופים, בפרט בדור שלנו, שההסתרה היא כל כך קשה, יש פה מסכים, לא סתם יש עכשיו מושג של מסכים, אני הבנתי שיש התפתחות טכנולוגית מאוד מתקדמת בעניין המסכים, אז העולם הזה מספר סיפור רוחני דללה, כל העולם הזה זה סימנים, רבנו אומר, זה הכל רמזים וסימנים לדברים עליונים, שכל המסכים זה מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. למה? כי זה דור של עקבתא דמשיחא, זה הדור הכי קשה עם המסכים. אז הקושי הגדול שלנו זה לא אם נדע לברר את האמת או לא נדע לברר את האמת. גם כשנדע לברר את האמת, הקושי הגדול להתעורר מתוך החושך והאביות הגדולה, זה ערפל סמיך להעיר את זה. הצדיק, כדי שהוא יוכל להעיר לנו, הוא חייב לעבור את מה שאנחנו עוברים. אחרת הוא לא יכול להעיר לנו את הנקודה הזאת. זאת אומרת, להגיד תורה על המקום שלנו, תורת אמת, על המקום שלנו הוא יכול. אבל להעיר לנו, מה זה נקרא להעיר לנו? להעיר לנו הכוונה שבשעה שאדם מרגיש בלב,
בלב שלו, הוא מרגיש כזאת כבדות בלב, והוא אומר, אם הוא נשוי, הוא אומר לאשתו, אם הוא לא נשוי, הוא אומר להורים שלו, תראו, אני הכנתי פה חבילה של כדורים, כדורי שינה, כל כדור זה 12 שעות שינה, אני לוקח כדור, אני אתעורר עוד 12 שעות, תכינו מים ותפוח עץ, כדי שהגוף שלי ישרוד, אחרי רבע שעה אני לוקח עוד כדור. ותעיר אותי, מתי שאני אתעורר, שיבוא משיח, ואני אתעורר, אז תגידו לי שעכשיו זה כבר בסדר, אתה כבר יכול להיות ער. לא היה לנו כוח לחיות, מרוב האביות שבלב, מרוב האביות שבלב, לא היה לנו כוח לחיות. והעניין של הצדיק, העניין של הצדיק האמת זה להאיר לנו רצונות, כיסופים, חיות, שמחה באביות כזאת. באביות כזאת. זה ידוע, יש שיחה ידועה של רבנו, שרבנו אמר כל העולם יהיו ברסלב. למה כל העולם יהיו ברסלב? מה רבנו התפאר, גאוות יחידה? רבנו זה, ברסלב זה יחידה צבאית או במפלגה פוליטית שצריך הרבה קולות. מה, למה רבנו אמר את הדיבור הזה, כל העולם יהיו ברסלב? כי רבנו כבר ראה, זה מובא בכמה שיחות, בסיפורי מעשיות, הוא ראה שיהיה חושך כזה שרק נשמת הצדיק, שקיבלה על עצמה את כל המעברים, את כל הניסיונות והקשיים והטלטולים של כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו, רק היא תוכל להעיר לנו בתוך האפלה הזאת. והיום ברוך השם אנחנו רואים את זה. זה היום כי מתחיל העולם להתחלק או ציפרלקס או ברסלב. זה כמעט זה, כמעט זה כמעט החלוקה של העולם. בכל יום זה רק נהיה יותר ויותר חריף. לפני כמה שנים מישהו היה לו כסף להשקיע, הוא אמר לי, מה כדאי להשקיע? אמרתי לו, בתרופות הרגעה. העולם הולך לחיות על תרופות הרגעה במינונים מאוד גבוהים, ומספרים לי, זה רק הולך, הולך ומתגבר. מה אפשר לעשות כנגד זה? כנגד זה, זה הערת הצדיק האמת. זה האור של הצדיק האמת שיכול להעיר לנו בתוך הלב. שאדם לא ירצה להתאבד. אדם זה, יסכים לחיות, ירצה לחיות, ירצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, ירגיש כיסופים ורצונות. צריך לדעת שאחד הדברים הכי לא טבעיים בדור שלנו, שאנחנו רוצים את השם. בחושך ובאביות של היצר הרע שיש בעולם, אנחנו היום לא יודעים. כמו שחז"ל אומרים, אין בעל הנס מכיר בניסו. עצם העובדה שאנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, זה מהניסים הגדולים של כל הדורות. בדור שלנו. זה, הצדיק מאיר בנו את זה בתוך הלב. זאת אומרת, הצדיק מאיר בנו שתי נקודות. אחד זה דעת, זאת אומרת, להבין דברים, איך להסתכל נכון, איך להתמודד עם דברים, אבל זה לא היה עוזר אם לא היה גם מאיר לנו את זה בתוך הלב. אם לא היה מאיר לנו חיות, רצונות, התעוררות בתוך הלב, זה לא היה עוזר כל השכל של העולם. היו מגלים לנו את כל השכל של העולם, והיינו אומרים, זה מאוד יפה, זה מאוד מעניין, תעזוב אותי מהכל. אני שורד את החיים איכשהו עם כמה ציפרלקס בבוקר ועוד כמה קלוניקס בצהריים, ותן לי לעבור את היום בשלום. אז זה היה המצב שלנו. זה שאנחנו לא במצב הזה, וכל זה, זה לא בגלל שהנשמות משהו לא בסדר בהם, אלא זה בגלל האביות והחושך שיש בעולם. יש כזה חושך ואביות, ונשמות ישראל לא יכולות לסבול את הדבר הזה. אז הצדיק מאיר בנו. אז אומר פרי הארץ, זה יסוד נורא מאוד, פרי הארץ אומר, כדי שהצדיק יוכל להאיר בנו את הנקודות האלה, הוא חייב לעבור את מה שאנחנו עוברים. אם הוא לא עובר, מה הכוונה עובר? זה נושא שעלה בפני עצמו, מה הכוונה עובר? אבל בוודאי שהוא חייב להרגיש בליבו ובנפשו את כל הקשיים ואת כל ההתמודדויות של כל נשמות ישראל. לפני הרבה שנים אמר לי אדמו"ר מפוריסוב שיש בזה שתי בחינות אצל הצדיקים. במציאות של הצדיקים, בעבודת הצדיקים, יש שתי בחינות. הוא אומר, יש צדיקים שהנשמה שלהם כל כך זקה וטהורה, ואז המציאות עוברת אצלהם במחשבה כמראה הבזק. זה יכול להיות כל האיסורים של הנשמות, זה יכול להיות כל הפיתויים והתאוות של הנשמות, זה עובר אצלהם כמראה הבזק. אז האדמור אמר לי, ומגיוון שהם כל כך נקיים וזקים, הם רואים מה אפשרות המציאות. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עליהם, לאן הם יכולים ליפול? מזה הם מקבלים את ההכנעה ואת הענווה הכי גדולה בעולם, ואז הם יכולים להעיר לנו. אז האדמור אמר לי שזה הבחינה של משה רבנו. כי בספר פרי הארץ כתוב שכל הקליפות של העולם עברו במחשבה של משה רבנו. אני שאלתי את האדמור, במשה רבנו עברו כל הקליפות, איזה לשון חריפה, פרי הארץ. הוא אמר לי, כמראה הבזק. הוא אמר, אבל יש צדיקים שחייבים לעבור את זה על בשרם כפשוטו. צריכים לעבור את כל הניסיונות האלה כפשוטו. והוא אמר לי, ושורש הצדיקים האלה זה דוד המלך.
לכן אצל דוד המלך אנחנו לא רואים שזה עבר כמראה בזק, זה בכלל לא עבר כמראה בזק, זה היו ניסיונות וקשיים והתמודדויות אינסופיות, אינסופיות, כולל כפשוטו התגברות התאוות, התגברות התאוות והתגברות המידות. אבל דוד המלך זכה לעלות 70 שנה שהוא היה בעולם הזה. הגמרא אומרת לא היה, לא שלא היה לו יום טוב בחייו, לא היה לו לילה טוב. הכוונה, גם בלילה היו לו כל הזמן חלומות שהוא היה צריך לזה. היה סיוטים של חלומות, לכן הוא לא ישן, הוא לא רצה לישון. זה, 60 נשמתים של סוס, כל הזמן הגמרא במסכת ברכות הבית, החלומות התרידו אותו. בגמרא במסכת בבא מציע כתוב, בדף נ"ט כתוב, שדוד המלך אומר, אם תחתכו לי את הבשר, תראו שטיפת דם אחד לא יוצאת ממני, מרוב הביזיונות והצער שעברתי בחיי. זה לא פשוט שדוד המלך אמר כזה דיבור. אז אמר לי אדמו"ר מפוריסוב, ולכן הוא רגל רביעית של המרכבה. מה זה רגל רביעית של מרכבה? זה מידת המלכות, להאיר לנשמות ישראל את התקווה, את ההתחזקות, את ההתעודדות בכל המצבים עד ביאת משיח צדקנו. זה היה שורש של זה הבחינה של דוד המלך. לכן הגמרא אומרת לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. אז השואלים, מה הבחינה? עם ישראל בעגל, כתוב שם, עבודה זרה, סכת עבודה זרה, לא נכשל ישראל כדי להראות תשובה לרבים. דוד, לא נכשל אלא דוד, להראות אלא תשובה ליחיד. אז מישהו שאל אותי השבוע, מה הכוונה, מה ההבדל בין הרבים ליחיד? מה? אם כבר עם ישראל נכשל בעגל, בשביל להראות תשובה לרבים, בתוך הרבים זה לא כל יהודי ויהודי? אז אמרתי לו, שמעתי את זה, שיש בחינה של יצרה דרבים ויש בחינה של יצרה דיחיד. ולברר בכללות את היצרה דיחיד זה יותר קשה. הדוגמה לדבר זה אחד מהקליפות הקשות ביותר שיש, שזה נרמז בפרשת נוח שקראנו בשבת, זה קליפת העורב. קליפת העורב זה קליפת אדום. כתוב בספר הקרניים ובעוד עוד ספרים כתוב שקליפת אדום, שזה כנגד העורב, זה היה קליפה של החוכמה דסיטרחה, הבחינת והנחש שהיה ערום מכל חיית השדה. מה הערמומיות של הנחש? הערמומיות של הנחש זה בעצם הוא הולך על מהלך אחד, מטרה אחת, והיא מקדשת את כל האמצעים. אז הרבה תורות, הרבה שיחות יש לסמך מהם בנושא הזה, אבל יש לו מטרה אחת. מה המטרה? להפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. או בעצם העבודה שלו זה כמו שרבנו אומר, יותר משעצה רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. למה? כי עבירה זה עוד לא בהכרח פירוד. כי למה? אם אדם יתעורר מיד בתשובה, מיד הוא מחבר, הפוך. במקום שבעלי תשובה עומדים יותר גדול מצדיקים. מתי הוא מצליח להפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא? כשהוא מצליח להטמיע בתוכנו, להכניס בתוכנו הרגשה שהקדוש ברוך הוא לא סבל אותנו. זה הבחינה. למה הוא לא סבל אותנו? הרי נתן לנו את התורה. הוא אמר, והייתם לי עם סגולה, עם קדוש, גוי קדוש, כהנים, ממלכת כהנים, ומציון תצא תורה, דבר השם ירושלים. קליפת אדום לא מכחישה את הדבר הזה. היא אומרת, נכון, זה היה, בוודאי שזה ככה, זה האמת. הקדוש ברוך הוא בחר בכם מכל העמים ונתן לכם את התורה. רק מה קרה עם הזמן? אתם יודעים מה קרה עם הזמן? הכזבתם אותו. הכזבתם אותו, כמה צ'אנסים אפשר לתת לבן אדם? הוא נתן לכם את משה רבנו, את דוד המלך, בית המקדש הראשון. אתם החרבתם בעבירות שלכם את בית המקדש. והוא החזיר אתכם. עשיתם תשובה, הוא החזיר אתכם. כמה שנים החזיק בית המקדש השני? עוד 420 שנה. אתם בשנאת חינם. אתם בעצם, אתם אלה שאשמים בזה שהברית נחרטה ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא. לא הוא אשם, הוא הלך עם הזה, הוא הלך עם הברית. יש כללים בברית, הוא הלך עם הברית. ואז זה הנחש שהיה ערום מכל חיית השדה. מה אומר הנחש? הנחש אומר, הקדוש ברוך הוא התאכזב ממכם, ומה הוא עשה? קראת איתנו ברית חדשה. לכן זה הנצרות. הנצרות זה הברית החדשה. אז זה נקרא, זה נקרא בכללות, ברבים, בציבור. עכשיו, אם, ברוך השם, בדור שלנו, אם מישהו יהודי שברוך השם מתחזק, לומד תורה, מתפלל, מתבודד, מתקרב לצדיק, יתחילו להתווכח אותו, איזה כומר יתווכח איתו, מה הוא יוצא לתת לו? אם הוא מספיק חזק, הוא יוצא להרביץ לו. הוא יעיף אותו, הוא יגיד לו, תגיד, נפלת על הראש? מי עכשיו מקבל את השטות הזאת של קליפת הנצרות?
ברוך השם, זה אדם מאוזן בנפשו, עם כל המעברים, נצרות הוא לא מקבל. רואים את כל ה... שזה שטות והבל. וזה, יש בחינה, זה נקרא אפיפיור הפרטי לכל אחד. במוח השמאלי של כל אחד מאיתנו יש אפיפיור פרטי. האפיפיור הפרטי הוא שונה מהאפיפיור הכללי. הוא אומר, הוא גם לועג לאפיפיור הכללי, הוא אומר, טיפשים. מה, הקדוש ברוך הוא יעזוב את עם ישראל? הרי כתוב ולא ידח ולא נידח, יש הבטחה. הקדוש ברוך הוא לא יעזוב את עם ישראל בשום פנים ואופן, כי יש כלל יסוד, כתוב בכל הספרים, הוא בעצמו מביא את המקורות לזה, לא ידח ולא נידח. רק מה הוא אומר? אל תשכח אבל שיש עוד כלל של חז"ל, שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. בנקודה שלא ידח ולא נידח, אתה יוצא מן הכלל. ממך אישית הוא יתאכזב, הוא לא יתאכזב מכלל ישראל. זה שטויות. אבל הוא יכול להכניס, הקליפה, זה ההנחה שהירו מכל החיים את השדה, הוא יכול להכניס בכל אדם ואדם באופן פרטי את הנקודה של החולשה, את החלישות הדעת, את החלישות הדעת. וזה נקרא ליחיד. דוד המלך היה צריך לעבור את כל המעברים שלו, להורות תשובה ליחיד, לכל יהודי ויהודי באופן פרטי, על האפיפיור הפרטי שלו, על כל החלישויות דעת הפרטיות שעובר על כל אחד. אז דוד המלך היה צריך לראות לכל נשמה יהודית עד ביאת משיח צדקנו. ובפרט בזה, אחד היסודות בדבר הזה, זה כתוב בספר לשל שבוע בהחלמה, בספר הדעה של בעלה לשל שבוע בהחלמה, אז הוא כותב שם שמתחילת הבריאה, ככה הוא כותב, מתחילת הבריאה הנשמות מתחלקות, כמובן יש הרבה חלקים בנשמות, הרבה בחינות, נשמות ישראל זה מאוד מגוון. יש נשמות מהדעת, יש נשמות מהלב, יש נשמות מהרגלין, יש מהכתף ימין, כתף סוליץ, זה כל זה בשאר הגלגולים. רבנו ארי מסביר את כל החלוקה של הנשמות. האמר הבעל הלשם של שבוע בהחלמה בספר הדעה, הוא אומר, אבל יש עוד כללות של חלוקת נשמות, יש נשמות שנבראו לשים את היהלומים בכתר של המלך. ככה, זה הלשון שלו. ויש נשמות שנבראו להיות גורפי ביבים. זה לרדת לכל השיגונות של העולם הזה, לעבור את כל הטוב ובואו של העולם הזה. אז הלשם כותב שם דבר, יסוד מאוד גדול. הוא אומר, תדע לך שכלפי הקדוש ברוך הוא, אין הבדל בין הנשמות האלה. זה התפקיד שלו, זה התפקיד שלו. זה לא בגלל שהוא ילד טוב, אז הוא נתן לו את התפקיד הזה. לא. למה לנשמות מסוימות את התפקיד הזה, ולנשמות אחרות תפקיד אחר? רק משיח יגלה לנו את זה. אנחנו לא יכולים לדעת את זה בשום פנים ואופן. זה לא... שוב, אין... ככל שנחפש את השורש, את המקור של זה, בסופו של דבר, זה שיחה של רבנו, נגיע למקום שלא נבין, שנדע שאנחנו לא מבינים. למה יהודי מסוים נבחר ככה, ויהודי נבחר ככה, הוא באמת אלו ואלה דברי אלוקים חיים. זה העבודה שהקדוש ברוך הוא רצה לתת לנשמות האלה, זה עבודה. אז על השם כותב, הוא באמת לעתיד לבוא יתברר, שכולם אהובים, כולם ברורים לפני הקדוש ברוך הוא באותה מידה, ואין חילוק בין אלה ששמו את היהלומים בכתר של המלך, ובין אלה שגרפו ביבים. אבל לגורפי ביבים יש ניסיון גדול. יש להם ניסיון גדול. מה הניסיון הגדול שלהם? מה הניסיון הכי גדול של גורפי ביבים? אז אומר, בעל הלשם שבוע בהחלמה אומר חידוש גדול מאוד. עיקר הניסיון שלהם לא לכעוס ולא להתמרמר על הקדוש ברוך הוא, למה נתת לי להיות גורף ביבים? למה אני לא זה? למה אני לא שם יהלומים בכתר של המלך? הוא אומר, אם גורף ביבים יכול ליפול, זה רק בגלל שהוא לא מקבל את העבודה הזאת. לא מסכים למציאות הזאת. אבל אם אנחנו, הלשם אומר, אבל אם אנחנו מבינים שכמו שקדוש ברוך הוא רצה, שיהיו נשמות שישימו לו יהלומים בכתר, באותה מידה הוא רצה שיהיה נשמות שיהיו גורפי ביבים. על זה כותב רבינת המליקותי הלכות, על היסוד הזה, הוא כותב, הוא באמת, לבן אדם לא צריך להיות אכפת שום דבר, רק דבר אחד, קרבת השם. אני רוצה את קרבת השם. אם אני אשיג את קרבת השם, שאני שם יהלומים, אז אני אשים יהלומים. אם אני אשיג קרבת השם, שאני צריך להיות גורף ביבים, אז אני אהיה גורף ביבים. הקדוש ברוך הוא נתן לי מידות שיגוניות, נתן לי תאוות שיגוניות, ואני צריך כל היום להתמודד איתם, ולצעוק, לקום וליפול, ולקום וליפול, ולצעוק לקדוש ברוך הוא. אז להבין, בורא עולם רצה שתעשה את העבודה הזאת, ותקבל את זה באהבה ובשמחה, את העבודה הזאת. אבל כל הבחינות האלה, כל הבירורים האלה, זה רק צדיקי, בחינת דוד המלך, יכולים להעיר לנו את זה. ולמה? כי 70 שנה, זה כתוב בחז"ל, בראשונים, באחרונים, 70 שנה שדוד המלך חי בעולם הזה, לא היה לו יום אחד טוב.
יום אחד. לא, הוא היה אביהם של בעלי רוח הקודש. ודאי שהוא קיבל הערות רוחניות עצומות. אבל איך שאחרי שהוא היה קבל את הערה הרוחנית, הוא ברגע אחד היה יכול, היו מטיסים אותו לצד השני של כדור הארץ. זה מה שעבר עליו. למה הוא זכה להיות רגל רביעית של המרכבה במלכה משיחה ולהאיר לנו את הנקודה הזאת? כי דוד המלך תמיד חזר אל הקדוש ברוך הוא. מכל המעברים ומכל הנפילות, ולא רק שהוא חזר לקדוש ברוך הוא, אלא את הירידות שלו הוא הפך לשירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. שזה למעשה השלמות של הכיסא. השלמות הוא הרגל הרביעית של הכיסא. מה זה השלמות של הכיסא? שגם את הנפילות ואת הירידות שלנו אנחנו הופכים לשירות ותשבחות. איפה מציינו את זה אצל דוד המלך, את הנקודה הזאת? כי מדומני שהזכרנו לזה לפני כמה זמן, אני לא זוכר, אבל על כל פנים, הראה לי את זה, אחד מזקני ברסלב, לפני הרבה שנים. זה כתוב בתהילים, ואני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. אז חזל אומרים, הוא הראה לי את זה, אני לא זוכר אם זה מדרש או גמרא, אבל כתוב שם, מה הפשט, מה זה, ואני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. פשוט, מה דוד המלך התכוון? אז כתוב, חזל אומרים, שבשעה שדוד ברח משאול, היה לילה אחד, שהוא ברח, זה היה המקום נקרא גבעת הקהילה. זה נמצא דרומית לחברון. אלה שגרים בסביבה, המתנחלים שגרים שם, יש איזה גבעה שהם סוברים, זאת אומרת, יש להם ראיות, כן? לא באלמה, שזה הגבעה הזאת. פעם נסענו לגבעה הזאת. היא גבעה לא גבוהה. ודוד המלך ברח, לילה אחד הוא ברח משאול לגבעה, ושאול כיתר אותו עם 3,000 לוחמים, ודוד היה לבד. אז שאול אמר, לא נעשה בלגן, נעלה בלילה. בוא, יאיר אור, מיד נראה אותו, נעלה ונרוג אותו. לא צריך להביא אותו לבית דין, זה מלך דן יחידי, אין שום, אנחנו הורגים אותו, הוא פסק עליו כבר מיטה. דוד המלך ראה את המציאות הזאת. היה בערך שעתיים לפני עלות השחר, הוא הבין, זהו, נגמר הסיפור. זהו. מה הוא אומר? ואני אמרתי בחופזי, בשעה שברחתי, זה חופזי, בשעה שברחתי בחיפזון משאול, כל האדם כוזב. מה הכוונה? מה זה כל האדם כוזב? האדם של הדור זה היה שמואל הנביא, הוא הנביא, נביא אמת, והוא אמר שאני אהיה מלך. הנה הוא כוזב, אני לא אהיה מלך. הנה עכשיו הורגים אותי, אני לא אהיה מלך. זה הכוונה, זה הפירוש של הפסוק, ואני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. זה חז"ל אומרים, את הפירוש הזה חז"ל אומרים. אז אמר לי, אחד מזקני ברסלב, נגיד דבר בשם אמרו, רב צמחה בר לב. אז אמר לי, דבר נפלא. אמר לי, בסדר, אם אנחנו עכשיו צריכים לדון את דוד המלך, אמרנו, תשפוט את דוד המלך. מה נגיד? מבינים אותו. תשמע, דנים, בטח שיש לדון אותו לכף זכות. היה בלחץ, עייף, רעב, צמא, בצמצום מוחין אדיר, אז הוא טעה ואמר ששמואל הנביא כוזב. זה לא פשוט, זה צדיק האמת, זה, התבלבל. אז אנחנו יכולים להבין אותו, אפשר להבין את דוד המלך. אז אמר לי רב צמחה בר לב, אמר לי, בסדר, זה שנלמד עליו זכות, נלמד הזכות. אבל הוא שאל שאלה נפלאה, אמר, אבל דוד, מה לקחת ושמת את זה פסוק בתהילים? לא רק זה, זה בהלל, אנחנו, כל פעם שעם ישראל אומר הלל, הוא אומר, ואני אמרתי בחופזי, בניגולים, בשמחה, כל אדם כוזב. את הירידות שלך הפכת לשירות ותשבחות? אז אמר לי, דבר נפלא, אמר, ברגע שאדם חוזר לקדוש ברוך הוא, אחרי הירידה והכישלון והחושך שהוא עבר, מיד זה הופך, החושך עצמו הופך להיות לשירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. זה הופך להיות חלק בעצם מהתהילים שזה נצחי בעם ישראל. אז זה, לכן הוא יכל להאיר לנו את הנקודה הזאת. דוד המלך יכל להאיר לנו את הנקודה הזאת, להורות תשובה ליחיד, הכוונה לתת לנו חיות והערה. וידוע שרבנו אמר, אבל שם טוב רבנו, זה היה המשך, זה היה כידוע, זה המשך של דוד המלך. לפני הגאולה, יש מהלך רוחני שנקרא נסירה. הנסירה זה מה שמטלטל את כל העולם. הנסירה, בפשטות, בהבנה פשוטה, הנסירה זה לנסר את הרע מתוכנו. ברוך השם, יש לנו הרבה יצרה, והרב אמר בשבת, הרב אלנשיטה, אז הרב אמר בשבת שזה היה מישהו עלה אליו בקריאת התורה. ואמר לו הרב, זה מישהו שהיה שם והוא כתב את כל השיחות האלה, אז היום יראו לי את זה.
מישהו אמר לרב, הרב, יש לי כזה יצרה, אני לא מפסיק להילחם בו, והוא לא מתייאש, והוא מפיל אותי ומריא בניקה, והוא מפיל אותי, ואני אומר, מה יהיה איתי? הוא שאל את הרב. ואז הרב התייחס לתקודה הזאת שהוא אמר לו, והיה מיד אחרי התפילה הוא אמר את זה. אז הרב אמר כך, אמר לו, שהיצרה שיש לכם עכשיו, זה בכלל היצרה שלכם. זה יצרה של גלגולים, של נשמות משנים קדמוניות, ורואים יהודי שמתחזק עכשיו, שולחים לו ניצוצות של נשמות מגלגולים קודמים, ואם הוא מתחזק, הוא פשוט מתקן. אתה לא, עכשיו, אתה לא, לא רק אתה עושה את המלחמה הפרטית שלך, אתה עושה מלחמה פרטית של דורות, של נשמות. ואז הרב הזכיר, כמו שרבי עקיבא, היה צריך לתקן את זימרי בן סלו. אז עבר עליו כאלה דברים לא, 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 לא נורמטיבי, נקרא לזה ככה. רבי עקיבא, שכתוב שמשלט רבי עקיבא בטלה הכבודה של תורה, לא דרש את האותיות וחלקי האותיות ואת הניקוד, את התגים הוא דרש. מעולם לא היה אדם שדרש את התורה כמו שרבי עקיבא דרש את התורה. גדול החכמים בתורה שבעל פה, רבי צדוק כותב שהוא שורש התורה שבעל פה, הוא מביא את זה בשם רבי נוערי. אז כזה אדם גדול בתורה, בפשטות, להכניס אותו לתוך חדר לילה שלם עם שתי פרוצות רומאיות, מה זה שייך עכשיו לאדם כזה גדול בתורה לעשות לו כזה תיקון? אחרי זה, בסדר, יצא מזה בשלום, כמו שאומרים, יצא מזה בשלום. טרונספורוס היה נציב רומאי גדול, שלח לו את אשתו, אומרים שהייתה אחת מהאנשים הכי יפות ברומא, בא לפתות אותו. עכשיו, מה שייך לאדם כל כך גדול בתורה שיהיה לו בכלל מצבים כאלה, מעברים כאלה? אז הרב אמר, כדי לתקן את עניין של זימרי בן סלו, שולחים לאדם, יש בזה סדר שלם בדבר הזה, כי הזכרנו קודם, בשם שער הגלגולים, שיש למעלה, הנשמות מחולקות לקבוצות, לכיתות, משפחות, סדר שלם יש שם. לא בהכרח הסדר למעלה יורד למטה. זה בפרט לא לפני הגאולה, כי יש התיקונים מאוד מורכבים. אבל יש בחינה. עכשיו, רבנו ארי כותב בשער הגלגולים, שכל הנשמות ממקום מסוים, מקבוצה מסוימת, הוא ממש מפרט, הוא מאוד מאוד מפרט את הקבוצות, את החילוקים, ממש צריך להחזיק שם הראש, מי שאוהב מתמטיקה צריך ללמוד את הסוגיות האלה בשאר הגלגולים, זה ממש מתמטי, זה לא פשוט. בכללות זה הולך לפי איברי האדם, זה חלוקה אחת. זאת אומרת, יש נשמות מהכתף הימנית, מהכתף השמאלית, מהפאה הימנית, מהפאה השמאלית, ידיים, רגליים, כל הגוף של האדם זה קבוצות. אז רבנו ארי כותב שכל הנשמות בקבוצה אחת הם מרגישים ערבות וקרבה זה לזה, ולכן הם מאוד רוצים לעזור זה לזה. זה כמו ש... בפשטות, כמו שבן משפחה, אח בצרה, אז האדם, אח נורמלי, ביחסים נורמליים, מה הוא יעשה? הכל בשביל לעזור לו, כל שכן, אבא ובן, בן ואב, וכן הלאה. אז כמו שיש הרגשה של קרבה בעולם הזה, כך יש קרבה, הרגשה של קרבה, אנחנו לא מכירים אותה בעולם הזה, כי יש לנו הסתרה, אבל זה פועל בתוכנו, זה לא שזה לא פועל בתוכנו, אנחנו ערבים לכל בני הקבוצה. צדיקים שתקנו כבר את הכל ועלו למעלה, כל עוד כל בני קבוצתם לא תוקנו, אין להם מנוחה. הם תמיד ירצו לעזור לנשמות. הם מוכנים לבוא בעיבור, בגלגול, וכן הלאה. אז יש לשמות שהתיקון שלהם מאוד קשה, ככה רבנו ארי כותב, התיקון שלהם מאוד קשה, ואז כדי לעזור להם להגיע לתיקון, מה עושים? שולחים ניצוצות, חלקי תיקון שלהם לנשמות בעולם הזה. ולנשמות שיש להם קשר, בפנימות יש להם קשר. ואז פתאום, באדם, פתאום קם בבוקר, יש לו איזה שיגעון בראש, יש לו איזה שיגעון, הוא כועס מאוד, תאוות, או פתאום הוא כועס על הקדוש ברוך הוא. כל זה ניצוצות שבאו להתקן אצל האדם. עכשיו, צריך לדעת, מי שמקורב לצדיק האמת, ומשתדל, ולא במסירות נפש, אז אומרים, ברוך השם, יש פה מישהו שיכול עכשיו לתקן הרבה ניצוצות. לכן יש לו, לפני הרבה שנים, מישהו אמר לי, תשמע, מאז שהתקרבתי לברסלב, אני רק עובר אליי. אמרתי לו, תשמע, לך לחסידות אחרת. יעבור עליך הרבה פחות. אתה לא צריך לעבור איזה, אתה לא זה. תחליף חסידות, יהיה לך תנאים יותר קלים. אתה רוצה, ברגע שהגעת לרבנו, אז רבנו נותן לך כוחות, אז הוא כבר
נותן לך עוד, עוד ועוד עבודות, עוד ועוד עבודות. אחד הדברים הקשים, בגמרא, במסכת סנהדרין, כתוב על המלכים של בית יהודה. מי זה מלכים בית יהודה? זה הכל שושלת משיח. ומי דוד המלך עד מלכה משיחה. זה הכל השושלת הזאת. אז הגמרא בסנהדרין, דף קוף ב', דף קוף ג', אומרת שהם עשו עבירות שאנחנו כבר לא מבינים איך זה יכול להיות. זה היה עבירות לאחיס, שהיום מישהו שאל אותי על איזה מציאות, אם זה לאחיס, אמרתי, איזה לאחיס? אין לו שכל בכלל. זה היה איזה מציאות. ואיפה הוא יודע בכלל לאחיס? הוא סתם, התבלבל. טיפשות כזאת, מרוב התאוות, השיגונות, אז הוא התבלבל. איזה לאחיס יש? לא, אמרתי לו, הוא יכול להיות לו לאחיס. להיות לאחיס זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה. זה לא פשוט להיות, לעשות עבירות לאחיס. מה זה לאחיס? זה להכיר את הקדוש ברוך הוא, ולעשות נגדו כדי להכיס אותו. עכשיו, לא היו בזה, כמו מלכי בית יהודם, שושלת המשיח, לא היה מעולם כאלה לאחיס. כי גם אם היו נשמות כל כך גדולות, הם גם ידעו איך לאחיס. זה כמו שכתוב, אחז, יקריב סממית על גבי המקדש, על המזבח. אמון, זה היה נכד של אחז, בעל אמו. אמו שאלה אותו, אבל אין יצרה בזה. אמר, מי מדבר על התאווה? אני, כל זה אני עושה רק בשביל להכיס את הקדוש ברוך הוא. זה היה מוכן לעשות דבר כל כך מוזר כדי להכיס את הקדוש ברוך הוא. אבל הנכד של אמון, אמון הוליד את יושיהו. יושיהו, עליו כתוב, משיח השם נלכד, רוח הפנו, משיח השם נלכד בשחיתותנו. היה במדרגה שראו להיות משיח. אבא שלו בעל אמו. אפשר בכלל להבין את הדבר הזה. זה בעצם סבתא של ישעיהו, אמא שלו. והבן של ישעיהו, יהויקים, הוא היה המלך לפני האחרון. אחר כך היה צדקיהו, יהויקים היה מלך לפני האחרון. יהויקים הקפיד על אבותיו. אתם יודעים, הגמרא אומרת שם, למה הוא הקפיד על אבותיו? הוא אומר, ככה מכעיסים את הקדוש ברוך הוא? הם לא יודעים להכעיס. הוא חידש, הוא לא היה מעולם מישהו שהכעיס את הקדוש ברוך הוא כמו יהויקים. קודם כל, על סבא שלו, מנשה, הוא אמר, הבאת צלם, העמדת אותו בהיכל. אם הבאת צלם, מי מעמיד אותו בהיכל? מה פתאום להעמיד אותו בהיכל? זה היכל הקודש. הבאת כבר עד לפה את הצלם, תכניס אותו פה על קודש הקודשים. אז יהויקים הכניס את הצלם לקודש הקודשים. אחר כך כתוב שהוא עשה כתובת קעקע. אתם רואים שכתובת קעקע זה דבר קדמון, זה לא מעכשיו, זה לא רק בדורות שלנו. הגמרא אומרת, הגמרא מסיימת, עשה כתובת קעקע על המתו. יש אומרים עבודה זרה, יש אומרים שם השם. מישהו שמע שיגולות כאלה בדור שלנו? זה כבר, גם בדור שלנו לא שמעו כאלה דברים, לעשות כאלה, להכיס. הגמרא אומרת שם דבר פילאי. אומרת שם, אחרי שהם נפטרו מן העולם, לא דנו אותם, לא לגן עדן ולא לגנום. לא דנו אותם, השאירו אותם ככה, לא דנו אותם. על זה הבן איש חי, בפירוש בניהו, יש לבן איש חי בניהו ויש בן יהוידע, בפירוש בניהו, הוא שואל שם את השאלה, מה זה לא הודענו אותם? אז מה איתם? מה, אין להם תיקון? תמיד הם יהיו בין הגן עדן לגיהנום, והם יהיו בחלל פנוי? אז הוא אומר, זה לא מסתבר, ודאי שהקדוש ברוך הוא עוסק בתיקונם, ודאי שיוכל להם דרך תיקון. אז הבן איש חי אומר, מאוד מעניין, על אחז, כתוב על אחז, הוא היה סבא של מנשה. סבא של מנשה, כן. אבא של חזקיהו, אחז, חזקיהו, מנשה, אמון, ישעיהו, יהויקים. אז האחז הוא זה שכתוב בגמרא שהביא סממית. בפשטות, יש כמה פירושים מה זה סממית, פשטות זה עכביש, להקריב אותו על גבי המזבח. מה זה שיגעון? מי עושה כזה דבר? להקריב עכביש על גבי המזבח. אבל היה לו סודות בזה, היה לו כוונות מצד הקליפה, מה זה? מה לעשות עם הדבר הזה? אבל כתוב על אחז שהוא סגר בתי מדרשות ובתי כנסיות ומנע מללמוד תורה. אז הבן איש חי כותב, ככה כותב, בבנייהו, בפירוש בנייהו, אומר, מה תיקונו של אחז? הוא מביא גם ראיה לזה. הבן איש חי מביא ראיה לזה. הוא אומר, מה תיקונו של אחז? מה תיקונו של אחז? שהוא יבוא בגלגול והוא יהיה דורש תורה ברבים, וזה הוא יתקן את מה שהוא סגר את הבתי מדרשות ובתי כנסיות. זה הוא כותב לגבי אחז. אבל לגבי שאר המלכים, הוא אומר, מכיוון שתיקונה מאוד קשה, וזה לתקן את נקודת המרד, אז הוא אומר, ככה הבן שי כותב, הוא אומר, על כן הקדוש ברוך הוא יביא את נשמתם
ניצוצות ניצוצות, זאת אומרת בשלבים שלבים מביא אותם, והצדיק בכל דור שיבואו ניצוצות הנשמות של המלאכים האלה, הצדיק שיהיה באותו דור יעסוק בתיקונם. ככה הבן ישחי כותב. לא, שולחים ניצוצות של יקים, ניצוצות של המון. עכשיו, ברגע שאדם פתאום מרגיש שזה כעס על הקדוש ברוך הוא, הקפדה מאוד גדולה, לא מוכן לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בשום פני ואופן, כנראה שקיבלת ניצוץ של יקים לתקן אותו. אז תקבל את זה באהבה. מי יודע עד איפה אתה מתקן? עכשיו, לדעת אנחנו לא יודעים. אבל בפשטות, אז הרב אמר בשבת, שכל הניסיונות, מי שמתחזק, מי שחוזר בתשובה, מי שמתקרב לרבנו, ואנחנו מוסיפים, מי שמתקרב לרב, אז בוודאי שברוך השם הוא זוכר ללכת בדרך אמת, הוא זוכר ללכת בדרך התיקון. אז מה מייסרים אותו כבר? למה צריכים לטלטל אותו? הרב אמר זה לתקן דורות. ככה הרב אמר, זה מה שאמרו בשביל. לתקן דורות בבחינה הזאת. ולכן, ברגע שאדם מרגיש שהוא כועס על הקדוש ברוך הוא, כנראה שלחו לו ניצוץ של אחד ממלכי יהודה. זה הבחינה הזאת. אדם, שאדם ישמח לעסוק בכזה דבר, מה, כנראה הוא שייך אליך באיזושהי בחינה, זה כמו אח, אז תעזור לו. מה, איך תעזור לו? אל תריבי בקדוש ברוך הוא. תכוון לתקן את אותו ניצוץ שבא להכיס אותך עכשיו, בנקודה הזאת. אז הקושי הגדול, אמרנו קודם, זה נקרא הנקודה של הנסירה. בפשטות, המושג נסירה זה לנסר את הרע מתוכנו. כי כל אחד מאיתנו, ברוך השם, האמת שלנו, המציאות האמיתית שלנו, זה חלק אלוקה ממעל, זה נשמה אלוקית. זה מה שאנחנו אומרים בבוקר, אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי. אבל מורבב בתוכה הרבה רע, הרבה בלבול, הרבה יצרה בכל מיני בחינות, וצריך את זה, לפני הגאולה, צריך לנסר את זה. צריך להרחיק את זה מתוכנו. מדוע צריך להרחיק את זה מתוכנו? שיורד, זה כנראה כבר עכשיו קורה. רואים את זה בהערכה, הסברה. כבר עכשיו יורד האור של הגאולה. לפי המאורעות, וגם לפי מה שאנחנו שומעים מהצדיקים, אנחנו כבר בתוך מהלכים מתקדמים, בעזרת השם, שברחמים וחסדים נראה את זה בקרוב. אבל בתוך הגאולה. עכשיו, ברגע שיורד אור הגאולה, החלק הרע שבתוכנו מתנגד לו. לא יכול לסבול אותו. זה מנוגד לחלק הרע שלנו. זה מדוע? כי אור הגאולה, זה אומר שיש איזו מציאות רוחנית שאנחנו נהנים ומתענגים על זיו השכינה. אז החלק הרע שבתוכנו, שזה זה המדמה והרצונות של העולם הזה, לא יכול לסבול את זה. מה זאת אומרת? אתה אומר לי אתה רוצה להגיד לי שמעכשיו לא יהיה יותר כבוד של העולם הזה, לא יכבדו אותי? אתה רוצה להגיד לי שמעכשיו אני לא רוצה לאכול עוגות קצפת, לא יהיה לי תאוות העולם הזה? אני צריך לוותר על התאווה הידועה לגמרי? בשלב הבירור, זה נראה, האטומה מתנגדת לזה, כי היא מרגישה שהולכים לבאר אותה, אז היא מתנגדת לזה. עכשיו, באמת לאמיתה, ברגע שאור הגאולה יורד לתוך הלב של האדם היהודי, ממילא האדם לא רוצה שום דבר מהאטומה. זה עצמו כבר מרחיק את כל האטומה מהאדם. אבל לפני שזה קורה בשלמות, האטומה בתוכנו, היצרה בתוכנו צועק, אל תבטל אותי מן העולם, ממה תחיה? מה תהיה החיות שלך? מה זאת אומרת? מה, אתה רוצה להגיד לי, אתה אף פעם לא תיסע? זה אנשים אומרים, מה, אני אף פעם לא אסע לחוץ לארץ? מה עם החופשת קיץ בפלורידה? יש שם שמש כל כך נעימה, יש שם קניון. אחד אומר, מה, אתה רוצה להגיד לי שלא יהיה לי שום תאווה? אני לא רוצה לאכול שום עוגת קצפת? אז ממה אני אחיה? עכשיו, באמת, אנחנו צריכים לדעת את זה, באמת, מאחורי המסך, יורד אור, שמי ירצה עוגת קצפת ומי ירצה בכלל לנסוע לאיזה טיוד. הכל יהיה כל כך אפס אפסים והבל הבלים, שאף אחד בכלל לא ירצה את זה. זה לא הביטול של היצרה רק שיתגלה אור הגאולה. אף אחד לא ירצה אותו. יראו בעצם את האפסיות שלו. אני אומר שאנחנו לא מרגישים עכשיו את האפסיות שלו, כי עדיין לא התגלה לנו אור הגאולה. ועכשיו מתגלה לנו אור ההכנה לגאולה. מה זה אור ההכנה? לנסר מתוכנו את החלק הרע. לנסר מתוכנו את החלק הרע. זה בכללות העניין של הנסירה. יותר בעומק הדבר, זה שיחה ששמעתי לפני
35 שנה, כמה וכמה פעמים, מהאדמו"ר מפוריסוב. זה ממש פלאי שכמה שהוא ידע לדייק בדברים האלה. אני אמרתי שזה בחינת רוח הקודש, לדייק את הדברים. אז הוא הסביר דבר מאוד עמוק בדבר הזה. הוא אומר, איך מתברר הרע מתוך האדם? באיזה אופן מתברר הרע מתוך האדם? הוא אמר, הבירור של הרע מתוך האדם זה שהקדוש ברוך הוא מציף החוצה, מוציא החוצה את כל הטוב שיש באדם ואת כל הרע שיש באדם. הטוב והמוטב. אז האדמור אמר, בלשון שלו, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא שם לאדם על השולחן את כל הטוב שיש לו, את כל המנוגד לטוב, ההפכיות של הטוב, שם לו על השולחן ואמר לו, מה אתה בוחר? אז האדמור אמר, ככה זה דרכי בירור היצרה הפנימי, הנסתר והחבוי שבתוכנו. לכן, לפני הגאולה, וזה אחת הסיבות של הקושי הגדול של הנסירה, מציפים, עכשיו זה לא רק בכל אדם באופן פרטי, בעולם כולו מציפים רע שזה, תודה רבה, מציפים רע כזה ש... באמת, כשאנחנו בתוך התהליך של הזמן, אנחנו לא יודעים. אני רוצה לספר משהו. אני זוכר, בצעירותי, שהייתי ילד בבית ספר עממי, סוף עממי, ברוך השם עברו קצת כמה שנים מאז, לא הרבה, אבל עברו כמה שנים. הרכבת קצת לסעה, עברה כמה תחלות. אז זה להם, שהצניעות בחברה החילונית הייתה יותר, הרבה יותר ממה שהיום הצניעות בחברה החרדית. זה, ואני מדבר על לפני, לא לפני 300-400 שנה, בדור שלנו, זה היה הדבר הזה. זה ממש פלא. איפה פלאפונים? מי יוכל יש לו איזה אב האמינה של פלאפונים? בפשטות, אז, באופן יחסי, כמובן, החילונים היו יותר צנועים מאשר רוב החרדים היום. פשוט זה היה ככה. זה הייתה המציאות. זה פשוט הייתה המציאות. אז האדמור אמר, לפני 35 שנה, זה לא הולך להישאר הרבה זמן. הקדוש ברוך הוא הולך להוציף את הכל החוצה. ואז הוא אמר לי, אתה תראה איך העולם מתבלבל לגמרי. הוא אמר ככה, אתה תראה, בירושלים, מי שמכיר את ירושלים, אז דיזינגוף של ירושלים זה רחוב יפו. זה שם, בסדר, מרכז ירושלים. פעם זה היה המרכז החילוני של ירושלים. אז הוא אמר לי, אתה תראה איך האנשים מרחוב יפו רצים לכוללים. ואז היה לו קצת חוש הומור. אמר לי, ואתה תראה, חסידים שמגלגלים את הפייס שלהם סביב הגרטל, רצים לרחוב יפו. לכל, אמר, אתה לא תבין כלום. אמר, למה? כי הקדוש ברוך הוא יציף את הכל החוצה. ויהיה בירור, יהיה בירור מאוד, כל כך קשה, זה הנסירה. הנסירה שמציפים בתוך האדם. אז הרבה שואלים בדור שלנו, כמו שאותו יהודי שאל את הרב בשבת, אבל מה אני אעשה שכל רבע שעה יש לי איזו נטייה שיגונית אחרת? פעם אני רוצה לנסוע לפינלנד ופעם אני רוצה לנסוע לתאילנד, הכוונה לתרבות התאילנדית, התרבות בברזיל, כאלה שיגונות, אני כל רגע רוצה לשיגון אחר. מה אני עושה עם זה? בסדר, הכל טוב, יפה, הציפו, הנה, הציפו, זה שהציפו אני רואה, אני חי את זה. זה לא דברי תורה בשבילי, מי שאמר לי. זה לא דברי תורה בשבילי להגיד שהציפו. אני חי את ההצפה הזאת, זה בתוכי הדבר הזה. אז האדמור אמר, וזה למעשה כל כך הרבה נקודה של רבנו ורבי נתן, לא דורשים לך להיות צדיק, דורשים לך לרצות להיות צדיק. לרצות את נקודת האמת. אז תעשה מחאה כנגד הרע, אל תתפעל, כן. זה שעכשיו מוצף בתוכך, שבוע שעבר התקשר ליהודי, אנחנו מכירים הרבה שנים. אמר לי, תגיד, אני נשמה יהודית? זה באמת, הוא כזה נשמה יהודית יקרה וצדיקה. אבל ידעתי למה הוא שאל אותי. זאת הבנתי, מתוך ה... אמרתי, למה פתאום אתה שואל את זה? אמר לי, תשמע, אם אני מגלה לעולם את היצר הרע שיש בי, אז אני הופך להיות המפיק הכי גדול בהוליווד. הם בכלל לא יודעים לחדש שם החידושים בהוליווד. הוא אמר לי. אמרתי לו, אתה יודע מה זה עובר? שאתה את הנשמה היהודית? אז אמרתי לו, אני אגיד לך, אתה נשמה יהודית של תשפ"ה עקבתא דמשיחא. נקודה. זה אתה. זה עובר. אז זה האדמור אמר לי לפני הרבה שנים. הקדוש ברוך הוא מציף את הרע, הוא באמת, באמת, צריך לדעת, גם צריך להאמין בזה,
שנקודת הבחירה שלנו זה הרצונות והמחאה והתפילה לקדוש ברוך הוא. ודאי שכל רגע שאדם יכול לחזור לתורה, למצוות, לתפילה, התבודדות, ודאי. אבל שאדם עובר את כל הגלים, לא להיבהל מזה, שעוברים כאלה גלים. לדעת, נגזר עלינו, מי ששיתם בראשית כבר נגזר עלינו המעבר הזה, והעיקר זה לגלות לקדוש ברוך הוא בורא עולם, אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את כל הבחינה הזאת. ואז, אף על פי שאדם לא רואה את התועלת שבדבר, ולמה הוא לא רואה את התועלת? מכיוון שעוד רבע שעה הוא יברר עוד ניצוץ כזה, עוד זה. עכשיו זה כל זה. פעם אמרתי שזה כל, פעם הלך, פעם גלח, כל שעה. אז מישהו אמר לי, תן לי את השטר הזה, אני חותם אליך. כל שעה אני חותם. אצלי זה כל 10 דקות. אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, אני רוצה את התנודות כאלה חריפות. הרצונות, כי עכשיו בורא עולם שומע את הקול הפנימי של הנשמה של האדם. לאן אתה רוצה ללכת? מה אתה רוצה? אתה רוצה גן עדן? או שאתה רוצה, מישהו יגדיר את זה, גן עדן של הגיהנום. מה, תחליט איזה גן עדן אתה רוצה באמת לבחור? ועל ידי זה בעצם מתברר הרע מתוכנו. על ידי זה נקודה פנימית בנסירה. המושג נסירה זה חייבים להציף את הרע, זה חייב להיות מוצב, כי כל עוד הוא רדום בתוכנו, לא תיקנו אותו. נכון שהוא לא מטריד, כשהוא רדום הוא לא מטריד אותנו, אבל זה לא מה שתיקנו אותו. זה עדיין חייבים לעבור את ההתעוררות הזאת כדי לתקן. והתיקון העמוק זה כמובן שקודם כל כפשוטו לשמור תורה ומצוות. קודם כל, ברור שיש לנו מצוות, יש לנו הלכות, כפשוטו לשמור תורה ומצוות. על כל הנטיות והמלחמות הפנימיות, זה העניין של המחאה והרצונות, וזה מנסר, זה כל פעם. באמת לעמיתה, הנשמות היום כבר באמת התקדמו, התקדמות גדולה מאוד. רק מה, אדם לא רואה את זה. למה הוא לא רואה את זה? כי עד הסוף מתקנים אותו, אז כל פעם מעוררים את זה נקודה מחדש. וכל הבחינה הזאת, כל הבחינה הזאת, זה בכמה צדדים, זה לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך. לך לך, מה זה לך? לך. אבל מה זה לך? לך מארצך ומולדתך, מה זה לך? אז רש"י כבר כותב פירוש אחד, שזה כתוב במדרש רבה, לך לך למענך, לטובתך. ההליכה הזאת יהיה לך טובה גדולה מאוד. זה המילה לך. אתה הולך בשביל עצמך. בזוהר הקדוש, הכלי יקר מביא את הפירוש הזה, בזוהר הקדוש אומר לו, פירוש אחר. לך לך, לך אל עצמך. מסביר הכלי יקר, מה הכוונה לך לעצמך? לך אל הפנימיות שלך שהיא נשמה אלוקית. אבל בהליכה הזאת אתה צריך לברר את כל הקליפות שהתלבשו על הנשמה האלוקית שלך מאז שנבראת, מחטא אדם הראשון. אז זה מארצך, זה מה שהתרגלת מהתרבות, מהסביבה, מהחברה. מולדתך, בדרך כלל מולדתך, יש בזה כמה פירושים, אני אומר על דרך אחת. מולדתך בדרך כלל זה הסביבה הקרובה, המקום שבו מולדתך מלשון הולדה, איפה שנולדת. מה זה בית אביך? בית אביך זה השורש הפנימי שלך שיש לך בחטא אדם הראשון, השורש שיש לך בחטא אדם הראשון. מכל הבחינות האלה צריך ללכת. לאן ללכת? ללכת אל הנשמה האלוקית. לך לך, לך אל הנשמה האלוקית שלך. ואת כל המסעות האלה שעכשיו שאנחנו עוברים זה כדי לזכות להגיע לנשמה האלוקית. לכן בדרך יש בלבול דעת מאוד גדול. יש בלבול דעת מאוד גדול, והסכנה הגדולה של העץ הרע זה לא המידות, לא העבירות ולא התאוות, זה בלבול הדעת שהעץ הרע יכול להכניס בנו. כי העץ הרע יודע, ויש לו תורות, אמרנו, יש ספר ליקוטי סמ"ם, לא לקרוא את הספר הזה, לצערי בעבר קראתי אותו בעיון. אז הבעיה שהוא יכול לבלבל את דעתו של האדם לגמרי. הוא מבלבל את דעתו של האדם לגמרי, עד שהאדם, מזה הוא נופל. הוא לא יודע מה בכלל קורה, מי נלחם פה, מי נגד מי, מי אני בכלל? מה, אני סובל אולי מסכיזופרניה? אם אני ב8 רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, וב9 להיות באיזה אירוע בברזיל או בתאילנד, אז מה תגיד על אישיות כזאת? סכיזופרניה, פיצול אישיות. לא, אתה לא פיצול אישיות. אתה מברר עכשיו את היצר הטוב מתוך היצר הרע. אתה מפריש את הרע, זה הנסירה. אז זה הצדיק מאיר לנו את הנקודה הזאת.
לכן כתוב, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך, אז זה להיפרד מכל מה שאנחנו מכירים, מכל ההרגלים, מכל המציאות, זה לאט לאט, זה מכל התרבויות, מכל החוויות חיים, להבין שזהו, עולם חדש. באמת, העולם החדש הולך להיות פי אינסוף יותר טוב, אבל כרגע עוד לא רואים את זה. אז מה אני אעשה, לאן אני אלך, מה כיוון ההליכה שלי? אל הארץ אשר אראך. הנה, הנה, דייק את זה, וזה המפרשים מדייקים את השאלה. מה הכוונה אל הארץ אשר אראך? אני לא אומר לך עכשיו, אני לא מראה לך עכשיו את הארץ. אני עוד לא אומר לך שום דבר. אז טוב, מה אני אעשה? מחר בבוקר תקום, תראה איך מנהיגים אותך היום. ומה יהיה מחרתיים? מחרתיים תקום בבוקר ותראה איך מנהיגים אותך מחרתיים. כי כל יום, יום ליום יביע אומר. אתה כל יום לא יכול לדעת מה הולך להיות. אם היו מראים לנו כבר את התכלית, את הסוף, אז זה היה מקל מאוד. לכן רש"י אומר, למה אמר לו אל הארץ אשר אראך? לא גילה לו את הארץ מיד, כדי לחבבה בעיניו ולתת לו שכר על כל דיבור ודיבור. העיקר הקושי זה שאדם הולך אל הארץ שאני עתיד להראות לך, הוא לא מראה. עכשיו אדם אומר, תגיד לי, לאן אני אגיע? איך אני אתנהג? אתה תדע, כל רגע ורגע אתה תדע איך להתנהג. זה התיקון הכי קשה, שאין לאדם קביעות, אין לו את הסדר, והופכים אותו מהצד הזה לצד הזה, זה מאוד מאוד קשה. האדמו"ר אמר לי, אדמו"ר מפוריסוב, יש פסוק, הנותן דרך בים. רבנו מביא את הפסוק הזה בתורה ו', הנותן דרך בים. אז האדמו"ר שאל שאלה כזאת, מישהו פעם ראה שסללו או חפרו או עשו איזה דרך בים? אני רוצה לדעת, יש מסלולים בים? לא מדבר על מצפנים, טכנולוגיה. בים, בפשטות, במים, יש שם דרך? איך יכול להיות דרך? כל רגע זה משתנה. אין דרך בים. אז מה כתוב בפסוק? הנותן דרך בים. זה לא הדבר נפלא. הנותן דרך בים זה הארץ אשר אראך. זה כל רגע ורגע אומרים לאדם מה לעשות ברגע הנתון. וכל שנייה, זה גם לא מובטח לך שההדרכה או ההכוונה או ההערה שיש לך עכשיו היא תהיה עוד שעה. יכול להיות שעוד שעה, איזה? עכשיו אתה יכול להיות רבי שמעון בר יוחאי בזמן שהוא היה במערה, בשנה ה-13, שהוא עלה ל-י"ג מידות של רחמים של אריך, יכול להיות שאתה תהיה בשעה הזאת, יכול להיות שעוד שעה אתה תצטרך להתמודד ולברר את הביבים הכי גדולים שיש בכדור הארץ. אבל זה הגיוני? אין היגיון. יש היגיון, רק אנחנו לא משיגים את ההיגיון הזה. לכן ההנהגה הזאת, לך לך אל הארץ אשר אראך, הבעל הלשון שבוע בהחלמה כותב, מכיוון שהיא נמשכה, היא נמשכת ממקום מאוד מאוד גבוה, החוכמה של ההנהגה זה נקרא מוחה סתימה. יש מושג בקבלה שמעל החוכמה יש מוחה סתימה. מוחה סתימה זה אדם קדמון, זה אצילות, בכל מקום יש מוחה סתימה. למה זה נקרא מוחה סתימה? מדוע? כי זה מוח סתום לנו. הכוונה סתום לנו שאנחנו לא יודעים איך הוא מנהיג אותנו, מה העניינים, מה הסיבות, ולאן הוא צריך להנהיג אותנו, לאן אנחנו צריכים להגיע. אין לנו מושג. מה כן? הצדיק, זה הצדיק, הוא מאיר לנו את הדרך בים. את הדרך בים זה הבחינה של הביטול הקדוש ברוך הוא, ביטול ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. על ידי העצות, ההתקשרות עם הצדיק, הוא מאיר לנו את העצות, את הדרך, והאדם שמחזיק את עצמו עם הצדיק, ברוך השם, זוכה לעבור את הכל. זוכה לעבור את כל הניסיונות, את כל ההתמודדויות. כי באמת היסוד של כל המהלך הזה, זה מה שהתחלנו, שהצדיקים שעברו את כל ההסתרות האלה, הם יכולים להאיר לנו בתוך כל ההסתרות האלה. הם יכולים לנו, וברוך השם, זה שרואים שזה רבנו, זה ודאי וודאי. וברוך השם שאנחנו זוכים לראות גם שזה הרב, שמאיר. מישהו אמר לי, לפני כמה זמן, אמר לי, שמע, אני כמעט לא מבין מה שהרב אומר. האמת שאם קצת לומדים ומתעמקים, כן אפשר להבין את זה, אבל בסדר, היה לו קשה לא להבין את זה. אמר לי, אתה יודע, ואני בא לתפילות עם הרב מהאור הגדול שאני מרגיש. אמרתי לו, אם כך, זה צדיק האמת. זה כתוב, שזה צדיק האמת. בשיר הידוע, כתוב, בשעה שמלך המשיח בא, עומדות היו רגליו לגג בית המקדש, הוא משמיע לישראל, הנביאים, הנביאים, הגיע הזמן גאולתכם. ואם אין אתם מאמינים, אז מה, אתם לא מאמינים שבאה הגאולה, וזה מאוד מעניין. זה, המקור של זה, זה פסיקתא דרב כהנא. כתוב שרוב דברי הפסיקתא זה רבי שמעון בר יוחאי. זה דברי תנאים. המעשה הזה, השיר הזה, זה המילים, חיבר אותו זה, תנא, רבי שמעון בר יוחאי.
אז מה, איך יהיה משיח ויהיה בית המקדש ולא נג, לא מאמין, לא נאמין שהגיע הזמן גאולתנו? איך זה יכול להיות? איך זה מסתדר? יותר סימנים מובהקים, משיח וזה, אבל רואים, קודם כל מזה לומדים שכן, יכול להיות אפילו כאלה ניסיונות. אבל מה אומר לנו רבי שמעון בר יוחאי בפסיקתא? מה אומר לנו? מה יהיה סימן הגאולה? ראו באורי שזורח. מה זה אורי זורח? כמה שהחושך מכסה ארץ, ובמדיה יורדים כל יום בינות מלכותיות חדשות. עכשיו זה, מישהו אמר לי, תנה, אולי כמה בצילות, אבל גם זה יש ללמוד. אמר, כתוב שלאישה יש בינה יתרה. הוא שאל אותי, לבינה מלכותית תהיה בינה יתרה. זה הדורות המתקדמות של הבינה מלכותית. לאן זה הולך להגיע? לאיזה שיגולות כבר זה הולך להגיע? השבוע מישהו אמר לי, עכשיו הוא התוודה לזה, לכל הטכנולוגיה של ההולוגרמה. זה בכלל שיגעון, זה שיגעון הכי גדול בעולם, הטכנולוגיה של ההולוגרמה. זה לפני שנים, סיפר לי, זה מישהו בארצות הברית, בניו יורק, הוא איש מחשבים. זה היה לפני 10 שנים בערך, בשם בארצות הברית זה כבר, מה שהיום התחיל להתוודה בארץ, שם כבר ידעו מזה. זה מתקדמים, אדום, הם מתקדמים זה, לפנינו בדברים האלה. יוצרים מציאויות דמיוניות לגמרי. לגמרי, זה שיגעון גדול הדבר הזה. וכל זה בעצם בימש חושך. אנשים מסכנים, כן? טועים. אבל הם חושבים שאם הם מתקדמים עם הטכנולוגיה, אז הם נהיים יותר חכמים, יותר עם הקדמה. ולכן הטלפונים נקראים טלפונים חכמים. אני כבר הבנתי שלמי שיש טלפון חכם, הוא עצמו טיפש. זה עולה, זה על הסיפור של רבלו. המעשה בין מלך ובין שפחה שהתחלפו, אז כתוב, המדינה טיפשית והמלך חכם. ועכשיו השתנה השם. המלך טיפש והמדינה חכמה. זה ההיפוך בדבר הזה. אבל האמת, מלך, כן יותר, עוד קצת איי-קיו, פחות קצת איי-קיו, זה לא כל כך הזכות. אך מה לא רואים? הם לא רואים, הם מסכנים, באמת, צריך להתפלל על עם ישראל. לא רואים איזה חרדות נכנסים להם בתוך הלב מכל הטכנולוגיה. הטכנולוגיה זה כלי מספר אחד של הסמך מהם להכניס את עם ישראל לחרדות. אם מישהו, לא ללכת לשמוע חדשות, אבל אם מישהו קרא, שומע, לפעמים שאים. אז יצא לי, הייתי פעם בבית חולים, כמה תקופה, אצל ביקור, לא... אז היה שם מהדורות חדשות. אז לא הסתכלתי, ובגלל הוא להקשיב, אין טעם להקשיב, כי מה זה, מה קשור מה שהם אומרים למציאות? זה לא אין קשר למציאות, אז אין סיבה להקשיב. אלא אם כן, אדם רוצה לשמוע קצת מדע בדיוני, או אנשים מדומיינים, אז יכול להקשיב, אבל לא משהו מעבר לזה. אבל זה לא היה כל כך זה, זה לא כל כך מעניין. היותר מעניין היה טון הדיבור שלהם. הקריינים רשתות של השידור, הם רואים שליחים, מסכנים, תינוקות שנשבו, אנחנו לא שופטים אותם. אבל במציאות מה שקורה, אתה רואה שהם שליחים של הסמך מהם להכניס את עם ישראל לחרדות. היום מישהו שומע, בסוף המהדורות חדשות מודיעים על המזג אוויר, יש כזה פינת מזג אוויר. עכשיו מודיעים לך שמחר יהיה נעים, מזג אוויר נעים, לא יהיה חם, לא יהיה קר. אתה שומע את הטון דיבור שמודיעים לך על המזג אוויר מחר, אתה שומע טון דיבור של סוף העולם. אתה נכנס לחרדה, היום כולם בחרדות. ולא יודעים שזה דרך הזה, לא יודעים שזה הכל דרך הטכנולוגיה, מכניסים את כל העולם לחרדות. ממש מסכנים. מישהו השבוע אמר לי שהוא סובל נפשית. אמרתי לו, עזוב את הפלאפון, תראה שאתה בריא תוך יומיים. רק הצלצול, ההודעה, זה רק שאתה, מישהו פעם ישמיע לי, היה לו מכשיר חכם. אז היה לו כזה צלצול, שאם הוא לא עונה, אז הצלצול הוא, למה אתה לא עונה לי? למה אתה לא עונה לי? אתה תוך שבוע בחרדות, אתה בכדורים, יהיה לך מחלת רדיפה אם אתה ממשיך עם זה. אתה תהיה בתור שעוטפים אחריך. זה באמת כך, זה ככה זה משפיע, הדברים האלה. אז אתמול היה לי שיחה עם... שלשום, עם הרב מלכה. דיברנו על הנקודות האלה. אז הוא שאל אותי, איך אפשר להתמודד עם זה? אמרתי, תראה, רבנו אומר מכל דבר ללמוד. בוא נלמד מזה. מה, אתה עכשיו תסתכל.
הפלאפון, מה הוא עשה לעולם? אתה רואה שזה, היום זה ההתמכרות מספר אחד בעולם. זה עבר את הסמים, האלכוהול, הכל. ההתמכרות הכי קשה בעולם זה, זה. מישהו אמר לי שמדינת ישראל מובילה בזה, בהתמכרויות, במידת ההתמכרות למכשירים יותר מכולם. אז אתה רואה, בן אדם הולך, הוא מנותק לגמרי, הולך ברחוב. אנשים נרגים בתאונות דרכים, הם לא סביבים לא לך שיורדים לכביש. כביש סואל, הוא אפילו לא יודע שהוא יורד לכביש. כל שכן אם הוא איזה, הוא באיזה, הוא מדבר עם מישהו באיזה, מדבר איתו, הוא רואה אותו, הוא בכלל, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. אנשים לא יודעים איפה הם נמצאים. רואים איזה מישהו רואה לו. אז זה ממש, אז אמרתי, מה הנקודה הטובה בזה? אתה רואה התפשטות הגשמיות. האדם מתפשט לגמרי מהמקום שבו הוא נמצא. זאת אומרת שעכשיו אפשר לעשות, להגיע למדרגות של התפשטות הגשמיות. אז אמרתי לה, אבלקה, אז צריך לחפש את התחליפים של זה. אמרתי, איזה תחליפים? אמרתי לו, לקחת ספר תהילים, תיקון הכללי, או מי שיכול, גמרא, הלכה, וכל היום פשוט לשנן כמו טוקי. תלמד מזה, בן אדם שעכשיו מסתכל באיזה מהלך שמה, משחק, שידורים, לא משנה, סרט, לא משנה. הוא מתרכז, הוא מתאמץ, לא, הוא מקבל. אמרתי, הוא ככה צריך להיות עם התיקון הכללי והתהילי וליקוטי תפילות, כל הזמן להגיד דיבורים של תפילה. לשנן בפה כל הזמן דיבורים של תפילה, עד כמה? עד שאני מחורים. זהו, שאנחנו נהיה מחורים לתיקון הכללי ולתהילי וליקוטי תפילות. אנחנו מבקשים עכשיו מהקדוש ברוך הוא, גילית מה זה סוד ההתמכרות, תמכר אותי לתיקון הכללי. שאפילו אם אני רוצה להפסיק, אני לא יכול, אני לא... אני כבר מחור, אני לא יכול להפסיק. זה מחור לא יכול להפסיק. זה להתמכר לתפילה, להתמכר לדרכי התפילה. זה, לכן גם הרב כל כך דיבר על הנקודה של השבע תיקונים של התיקוני הכללי. זה, הוא סובר שצריך להגיד את זה. רק הוא אמר לי, היה לי שיחה איתו, אז הוא אמר, אם האדם יכול להכניס את הראש בתוך הגמרא, אז יותר טוב. לא הכוונה לוותר על התיקון הכללי לגמרי. אבל הוא אמר, מה שיצא לי מהשיחה עם הרב זה או גמרא או תיקון הכללי. זה שהראש כל הזמן ישתדל להיות מונח בדבר הזה. טוב, אי אפשר גמרא, לא. בכל אופן, במצבים מסוימים, כן. תרודים, עבודה, פרנסה, נסיעות. אז או שהראש יהיה באיזשהו דבר תורה אחר, שומעים או חושבים, או אם אפשר לקרוא ספר. אפילו העיקר שהראש יהיה כל הזמן עסוק, או בתורה או בתפילה. אם נגיד בזמנים שאנחנו לא בכולל, או לא בתפילה 18. ואפילו שאדם לא ישים לב אפילו מה הוא מוציא מהפה. אפילו הוא אומר תיקון לכללי, זה כבר לא שם לב מה הוא אומר בפה. כשאדם אומר הרבה מזמורי תהילים, הוא כבר... זה לא משנה. זה גם מועיל מאוד. זה גם בונה חומות סביב האדם. אפילו שאדם אומר את זה לא בריכוז. לא בכוונה. זה הכל בונה סביב האדם חומות שמגנות עליו מכל הרוחות שערה שיש בעולם, ועזרת השם, בהתקשרות עם רבנו ועם הרב, זה, אמרנו, התחלנו כל זה, ראו באור של זרח, כל כך רואים את זה היום אצל הרב, את הנקודה, ראו באור של זורח, זה ממש, כל יום זה יותר פלאות, הדבר הזה. מגיעים להרבה סיפורים מופלאים מאוד בנקודה הזאת. אנשים ממש מתרפים, נושאים, רק מלבוא להתפלל ערבית. פעם בשבוע, פעם בשבועיים, באים להתפלל ערבית, מקבלים את כל הישועות. הרב אמר לי שזה. אמר לי, תגיד לאנשים שמספיק שיבואו להתפלל ערבית, מקבלים את כל הישועות. אמר לי את זה אישית. אני שאלתי אותו על מישהו שהיה צריך להיכנס, הוא רצה להיכנס לרב, עכשיו הוא היה קצת תקיף. נגיד זה בלשון עדינה. קצת תקיף, לא נתנו לו להיכנס, אז הוא קצת... עכשיו, לא רצו לפגוע בו. סך הכל לא אוהבים אותו, אבל זה היה קצת יותר מדי. אז שאלתי את הרב, איך, מה לעשות? איך נכון להתנהג? אז הרב אמר לי ככה, תגיד לו שברגע שהוא בא לתפילת ערבית, הוא מקבל את כל הישועות, הוא לא צריך להיכנס אליי. ברגע שהוא בא, הוא מקבל את כל הישועות שלו. והיום, ברוך השם, ממש רואים את זה בחוש, את הבחינות האלה, ממש אנחנו רואים ניסים. ניסים גלויים כמו איש של שפיות בכל התוהו ובוהו הנורא. כל מה שקורה, כמו איש של שפיות. לא שהרב בכלל מסתכל על זה, כל הטוב ובואו, הוא מסתכל במקום אחר לגמרי. לא שזה הכל בשביל עם ישראל, בשביל תיקוני נשמות ישראל. והרב ממש בתוך כזה אירועים, בכזה מתיחות. אבל הרב אמר, מה זה? הכל זה רק דמיון, הכל ברור המדמה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. עד סיים, תמשיך.
לא, סיגו. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.